זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו כאן עד השעה 5-8 ימים לבחירות די דרמטיות, אפשר להגיד. הרבה עניינים לפנינו היום, גם מועמדים יהיו איתנו כאן, נשוחח איתם, גם כל השטיות אחד מהשני, מי שותה ממי, וגם עוד פעם, היועץ המשפטי לממשלה מתערב לנו בתוך מערכת הבחירות, נדון גם בזה בהרחבה. שלום לארי גלר. שלום יער הזמת. מה קורה? ברוך השם, איזה אנרגיות. מרגש? טוב. מרגש? תגיד. מרגש? אנחנו לא. מתרגשים? מתחילים. אני מתרגשת. כן? ממה? כן. מאיזה חלק? אני מתרגשת מזה שחוזרים לחיים באמת. אוקיי. שאני רואה... זה בלי קשר לבחירות. או עם קשר. כן, בלי קשר. שאני רואה ברים, שאני רואה את מנכ״ל פייזר אומר שיש לנו ראש ממשלה אובססיבי שדואג לאזרחי מדינת ישראל גם בשלוש לפנות בוקר. שאני רואה הופעות, הייתי בהופעה באילת, סיפרתי על זה אתמול בשידור. הטיילת באילת מפוצצת, המסעדות שאני מסתובבת בכל מקום, גם בירושלים, גם בתל אביב, הכל מפוצץ. יש תחושה של חזרה לחיים, כותרות בטיימס שישראל הולכת להיות מה שנקרא המקום החם בתיירות, כי אנחנו, האמירויות משקיעות בו מיליארדים, המדינה הזאת בפריחה עצומה, תשמע, זה מרגש. חד משמעית לחלוטין, מתחבר לכל מילה שאת אומרת, יתרה על מכך, אני אמת שלפני חצי שנה, כאשר ככה, את יודעת, היינו בשיא הקורונה, והתחלנו לדבר על, את יודעת, על חיסונים וכדומה, אז אני ככה, לא רוצה, הערכתי, אמרתי, מאמר, שאמרתי ש, את יודעת, ברגע שבעצם אם ישראל תהיה ראשונה לצאת מהדבר הזה, או בין הראשונות לצאת מהדבר הזה, אז אין ספק שהיא תקבל פוקוס אדיר של פוקוס תיירותי, כלכלי, כן. ורפואי, ועוד כל מיני דברים כן. אחרים. והנה נתניהו, מה שנקרא, מצליח להביא את זה עד הלום, ולכן זאת אומרת, אין ספק שהפוטנציאל שיש מהאירוע הזה, הוא אני חושב ל... אפילו להרבה הרבה שנים, שנים קדימה. כן. חד משמעית. אנחנו מדברים פה על, אם תרצים, העולם סוג של מתחיל מחדש את, את הריצה שלו להצלחה שלו. בעצם מרגע היציאה מהקורונה. ובמובן הזה, ישראל היא חד משמעית, כל התיאורים שנתת פה, הם בוא נגיד את זה אחרת, הם אפילו מעטים, הם understatement לעומת מה שבאמת, את יודעת, הדבר המדהים. מרגש, ואנחנו כן. נראה את התוצאות כמו שאמרת בהמשך. טוב, אתמול היועץ המשפטי לממשלה בשעת לילה מאוחרת, מוציא תגובה לוועדת הבחירות ואומר ש... היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, מסר הערב עדות... חבר'ה, טוב, יפה. ואמר שהליכוד לא יכול להשתמש בסיסמה בוחרים בחיים, שמשתמש בראש הממשלה נתניהו, כי זה סלוגן של משרד הבריאות. היום ראש הממשלה נתניהו מגיב לדברים בתוכניתו של מתי טופל בגלי ישראל. בואו נשמע את הדברים. אנחנו שמחים לארח עכשיו את ראש הממשלה בנימין נתניהו. שלום, אדוני. שלום, שלום לך, מתי, שלום למאזינים. אנחנו חוזרים לחיים. אסור לך להשתמש במשפט הזה. שמעתי, אני... מה תעשה? לא רק שמשתמש, משתמש ואשתמש. מה אנחנו עושים אם לא חוזרים לחיים? זה פשוט לא יאומן הדבר הזה כבר. המשפטיזציה הזאת והבירוקרטיה הזאת. חוזרים לחיים, וואו, אתה יודע, בוא נגיד שהמילה חיים כבר אי אפשר להשתמש, וגם המילה חוזרים אי אפשר להשתמש, וגם בחיסונים אי אפשר להשתמש, כי גם זה עוזר, אתה יודע. זה אבסורדי, נעזור, זה שתי. טוב. תשמע, אני לא זוכרת מתי שמעתי את נתניהו מדבר ככה, על מנדלבליט, הוא כן מדבר על היועץ המשפטי בישיבות הממשלה הסגורות, קבינט הקורונה, הוא כן מתבטא כמו שהוא צריך להתבטא, באמירה חריפה ותוקפנית, מספיק עם המשפטיזציה, אבל ככה בשידור ברדיו, הופתעתי. שודר היום בצהריים. אז אצל יהודים נהוג לברך שהחיינו כשהם קוראים משהו שלא קורה, שהם מצפים ומייחלים לבוא. אז תראי, אין ספק שהנקודת עם, קודם כל מנדלבליט הוא הקמפיינר של נתניהו, כאילו זה מתחיל להיראות ככה, העובדה שמנדלבליט מנסה לחסום כל דבר, זה יפעל כבומרן, כי זאת אומרת, הוא מביא באמת לידיעת אחרוני האנשים ברחוב את המשחק הפוליטי שהוא מנהל, או זה לא משחק פוליטי, את האימות שהוא מנהל מול נתניהו. אני רואה את זה כמשחק פוליטי, הוא שחקן פוליטי לטעמי. אז לחלוטין, אבל הוא לא באמת שחקן פוליטי, אז יותר אימות ואיזשהו מהלך אגרסיבי שהוא מנהל נגד נתניהו. ובהקשר של נתניהו, מחנה ימין שלם, עומד, בוחן ומתבונן כבר כמה שנים, ומייחל לנתניהו, כנס בו כבר, תתחיל לעמוד על שלך, תתחיל לדעת את המינימום. אנחנו מתחילים, כן. רק נגיד, מנדלבליט לא מחליט בעניין הזה, ועדת הבחירות מחליטה, הוא רק שלח את חוות דעתו. סביר להניח שההחלטה של ועדת הבחירות תתכתב עם חוות הדעת של מנדלבליט, אנחנו נמתין לדבר הזה.
אבל בינתיים גם זה קיצוני. להגיד לנתניהו, אל תשתמש, או לליכוד, אל תשתמשו בבוחרים בחיים, שאגב, זה סלוגן שנתניהו התחיל להשתמש בו הרבה לפני משרד הבריאות. משרד הבריאות בהתחלה קרא למבצע חיסונים לתת כתף. לתת כתף. נתניהו בא עם האמירה הזאת והכל השתנה. בוא נעבור לנושא הבא, כי יש לנו שתייה הדדית, ימינה, ליכוד, הולכים ביניהם עימותים פומביים. בואו נראה את האמירה קודם כל של נתניהו היום בסרטון שהוא מפרסם. מנכ״ל פייזר אומר שאני אובססיבי לחיסונים. הוא צודק, אבל אני גם אובססיבי לגבי הזנקת הכלכלה שלנו. יש לי תוכנית כלכלית דרמטית להזנקת הכלכלה, אבל אני לא יכול להעביר אפילו את החלק הראשון שלה בגלל הרוטציה. אז אני מתחייב שאני אקים ממשלת ימין רחבה, בלי רוטציה ובטח בלי יאיר לפיד בממשלה. ועכשיו אני מבקש ממך, נפתלי בנט, תתחייב על ממשלה בלי לפיד בשום תפקיד ובלי רוטציה. תתחייב. הוא אומר באחד הכנסים למישהו שאומרים לו נבחר ציונות דתית, הוא אומר, אוקיי, אז בסדר, כאילו מאשר להם את העניין הזה, זה מאוד חריג באמירות של נתניהו. בנט מפרסם תגובה לדרישה הזאת של נתניהו, בואו נראה את הדברים של נפתלי בנט. נתניהו דורש התחייבות, הבטחה לפני בחירות, לא יודע אפילו על מה. רק לעשות פה סדר, זה אותו נתניהו שנשבע שהוא יפנה את חאן אל-אחמר, והיון חאן אל-אחמר זה כבר עיר קטנה. זה אותו נתניהו שאמר, נעשה רוטציה בלי טריקים ובלי שטיקים, כשעד שהוא השלים את המשפט, הוא כבר שבר את הרוטציה עם בני גנץ. אז אני חייב לומר שלשמוע את המילה התחייבות מנתניהו, זה דומה לזה שכשאתה לוחץ בווייז על... אני לא הנהג. טוב, מסתבר שלשבור את המילה עם בני גנץ זה עכשיו לרעתו של נתניהו לפי בנט. אבל כן, מה אתה אומר על ה... זאת אומרת, נתניהו נוהג נכון, אני חושב שזה גם, ביחס לציונות הדתית לסמוטריץ' זה גם לא כזה מפתיע, כלומר, אם אנחנו מסתכלים על יחסיו של נתניהו עם מפלגות החרדיות, ש"ס ויהדות התורה, אז אנחנו רואים שהוא מעולם לא שותה להם מנדטים מתוך ההבנה שבסופו של דבר הכל מתנקז לאותו גוש. במקרה של בנט, אנחנו רואים פה עימות בין השניים, כאשר מערכת היחסים ביניהם לאורך השנים האחרונות הייתה כזו שתג המחיר נקבע בסוף בהתאם למי מחזיק את מי ואיפה, וזה מה שנראה גם הוא גם לא חושב שיש מי אחוז החסימה במקרה הזה, למרות שאנחנו כבר אצל בנט כל דבר הגיוני מהבחינה הזו. דני זקן, פרשן פוליטי גלובס, מצטרף אלינו, שלום. אהלן יערה, שלום רב. דני, מה אתה אומר בעניין הזה בימין הליכוד? זה קצת מעניין, כי אמרת, הזכרת קודם שמול הציונות הדתית נתניהו לא עושה את זה, והאינטרס שלו הוא מובהק שהם יעברו את אחוז החסימה, לכן הוא לא ייקח שום דבר משם. אבל אני חושב שמצידו של בנט, המטרה היא למצב את עצמו כמחליף של נתניהו אחרי שהוא ילך, ולכן הוא מנסה להראות עוצמה, הוא מנסה לדבר מצד ימין לנתניהו, מאגף אותו מימין. אתה מעלה פה נקודה מעניינת. נפתלי בנט לא מכוון למערכת הבחירות הקרובה? זו הטענה שלך? בדיוק ככה. נפתלי בנט במלחמת הירושה. הוא נמצא שם, היריבים שלו זה גדעון סער ואחרים, וההסתכלות שלו היא... מן הסתם, סליחה, בגלל זה הוא ייכנס כבר לממשלת נתניהו, אפילו מדבר על איזה שרים הוא רוצה בפנים, את הילד ואת אלון דודי, אבל הוא ייכנס לממשלה הזו, והוא מנסה במסגרת, במהלך האימות הזה עם נתניהו, להגף אותו מימין, כלומר פונה לציבור הימני, אני המנהיג הבא של הימין בישראל, כנראה במסגרת חבירה לליכוד או באיזושהי אופציה אחרת, אבל זה הכיוון שלו. אז אם אני לוקחת אותך עוד צעד קדימה, אתה לא רואה סיטואציה שבסופו של דבר בנט יישב תחת לפיד, כי את השלטון הוא לא יביא משם, או שאני טועה. אלא אם המפלגות החרדיות יחליטו שהן מוכנות לשבת עם לפיד, ורק אז יש התכנות, כי לבנט זה תהיה מכה קשה מאוד אלקטורלית, אצל הציבור שלו, לשבת עם מרץ ומפלגת העבודה. מצד שני, בלי מרץ, בלי מרץ, אם יש איזושהי... תראה, אנחנו לא יודעים אם כחול לבן יעברו, אבל נניח כחול לבן, נניח, עוברים, אז עבודה, ליברמן, יש עתיד, אפשר להרכיב קואליציה בלי מרץ. השאלה, אם לא יגיד נפתלי בנט, אני מעדיף להפיל את נתניהו פוליטית בסיבוב הזה, ואחר כך כבר כל התמונה הפוליטית תהיה אחרת, שונה לחלוטין, כבר מה שהכרנו, כבר הכל יהיה שונה, אז הוא הולך על המהלך הזה ויגיד מה שנקרא על החיים ועל המוות, אני מפיל את נתניהו ונסתדר אחר כך.
אני לא חושב, כי אם הוא רוצה להיות מנהיג הימין, אז הוא צריך לדבר אל ציבור הימין. וציבור הימין, בחלק גדול ממנו, ה-30 מנדטים, המיליון פלוס מצביעים, כן רוצים את נתניהו היום. כלומר, אסור לו לתקוף יותר מדי את נתניהו. ואם הוא כן, עושה את זה, היום זה היה בשבע, הוא תקף את נתניהו, הוא כן, קרא להם דברנים. כן. נכון, אבל לא מצד שמאל. כלומר, אם הוא הולך עם צד שמאל, באיזה מין סיטואציה הוא בא ואומר, אני מנהיג הימין הבא, פה תהיה לו בעיה, ועל זה נגנו היריבים שלו כמובן, לכן הוא ייזהר מהעניין הזה. מצד שני, את רואה את נתניהו עושה את זה ועושה את זה בחדווה, כי הוא רוצה להיות בנט, אבל הוא רוצה אותו קטן. כל מי שהולך מבנט ברובו יבוא אליו, אל הליכוד, וזו הסיבה שנתניהו עושה את מה שהוא עושה בימים האחרונים. תגיד, התרשמת מההודעה שיצאה מכיוונו של לפיד אתמול? איזה מההודעות? היו לו הרבה. היה אס-אמס שהוא הפיץ אתמול בנוגע בנוגע למפלגות קטנות וכולי. זה היה איזשהו, כלומר, היה איזשהו בס בתקשורת סביב הדבר הזה, אבל נראה לי שקצת הגזמנו, הוא לא שבר שתיקה, הוא בסך הכל הפיץ הודעה. לא, לא, הוא לא שבר שתיקה בכלל, וזה היה גם מטריד, כי היית מצפה, הייתה המון ביקורת על נתניהו כל השנים על זה שהוא לא מתראיין ולא מדבר, מוצדקת לתקשורת באופן מול העיתונאים ועונה לשאלות, ואכן באמת בשנה האחרונה הוא שינה את זה. אצל לפיד זה לא כך, והביקורת הזו מוצדקת. לגבי הציוץ הזה שלו אתמול, הוא קצת חזר בו היום, בעיקר בגלל החשש שמרץ לא תעבור את אחוז החסימה. אני חושב שהכיוון שלו היה בעיקר כלפי מפלגת העבודה וכחול לבן, ששם הסיכוי שהם לא יעברו הוא קטן יותר, ולכן הוא מרשה לעצמו לעשות את זה, והוא רוצה להיות גדול, הוא רוצה להיות בקידומת 2, מעל 20 מנדטים, כדי שהוא יהיה בלי ספק המועמד הבכיר לראשות הממשלה. אם לבנט או לסער יש רק בסביבות 10 מנדטים, אז הם לא ממש ראויים לרוטציה, נקרא לזה כך, לפחות לא מבחינת מנדטים, ולכן הוא רוצה להיות מעל 20, ולקחת את הקולות האלה מכחול לבן ועבודה, שהם כנראה עוברים, ככה אומרים, גם הסקרים הפנימיים וגם החיצוניים. הוא גם יכול לרסק את כחול לבן. כן, לא, אני לא חושב שהוא יפיל אותם לגמרי, אבל באמת? הם בהחלט יריבים. אתה יודע, בסקרים הפנימיים הם ממש מתנדנדים, החבורה הזאת. תלוי של מי, כן. אני, בוא נאמר כך, מההתרשמות שלי, אני חושב שהם לא מתנדנדים, אני חושב שהם בפנים, אבל אני לא חושב שיאיר לפיד רוצה שהם ייפלו לגמרי. עם כל האיבה האישית שיש בינו לבין בני גנץ, ויש, בני גנץ ישמח מאוד להמליץ על גדעון סער, או על אפילו נפתלי בנט ולא על יאיר לפיד. כן. טוב, תובנה שלך לגבי מפלגת גדעון סער? הם בבעיה, הם בבעיה קשה. הם קצת, אני מרגישה שהם קצת מאבדים את זה. נתניהו שולח בריונים וכזה, כאילו... הם לקחו שתי תקריות שהיו, ניפחו אותן מאוד, כלומר, היו תקריות, אי אפשר להכחיש את זה, ואדם אחד לפחות נפגע, אבל הם לקחו את זה מאוד רחוק כדי ליצור את הבאז הזה מסביב, לנסות למנף את זה, לעצור את הירידה למטה, ואם הם פחות מ-10 מנדטים, אז יש לגדעון סער בהחלט בעיה, ובהחלט יעדר לגיטימציה להקים ממשלה בוודאי. כן. דני זקן, כתב פוליטי גלובס, תודה רבה. תודה לך, יערה, להתראות. תובנה? כי יש לנו אורח באולפן. יותר מעניין. חבר הכנסת אריאל קלנר. הליכוד. שלום, אדוני. שלום, שלום. איך המרגש? 8 ימים לשעת עשים, מה שנקרא? עובדים קשה, דרוכים. איך עובדים קשה? איפה? בכל הארץ. אני... שטח? גם, כן, ודאי. מה התחושה? התחושה היא שהציבור חוזר אל הליכוד. הציבור מבין שיש פה... חוזר מותר להגיד? חוזר, חוזר. חוזר. חוזר לחיים אסור להגיד? איך זה עובד? לחיים מותר? חוזר לך. אם אנחנו עכשיו מרימים פה צ'ייסר ערק, אז לחיים מותר להגיד? מה מותר להגיד? אגב, נתניהו ראש הממשלה יצא נגד זה, כן. גם אני אומר לך, אנחנו גם חוזרים לחיים, ברוך השם, כמדינה, חוזרים לחיים. מדהים לראות את זה, מדהים לראות את זה ומרומם לראות את זה, וזה לא קרה סתם, ואני אגלה לך סוד, לא כל אחד היה מצליח להביא את זה, למרות מה שאומרים. מנכ״ל פייזר אמר בדיוק מי הביא את זה, אנחנו חוזרים לחיים, ואנשים, גם בגלל זה, חוזרים לליכוד. חוזרים לליכוד. תשמע, אבל בנט אומר שאתם דברנים. בנט אומר, אי אפשר לסמוך על ההתחייבויות שלכם. תראה מה קרה עם ההסכם עם בני גנץ. תראה, הוא אומר, חן אל אחמר לא פיניתם, מערכת המשפטית לא טיפלתם. ומה הוא לא אמר? מה הוא לא אמר? הוא לא אמר שהוא לא יושב עם מרב מיכאלי ועם יאיר לפיד. את זה הוא לא אומר. וזה מה שחמור מאוד.
ואזרחי ישראל שרואים אותנו וצופים, הם מבינים. אפשר לזרוק, אפשר ל... הוא הולך במה שנקרא, ההגנה הכי טובה זו התקפה. זורק רפש, חלק נכון, חלק לא נכון, מה שבא ברוך הבא. דבר אחד הוא לא מסוגל לבוא ולהגיד, אני לא אתן ליאיר לפיד להיות המפלגה הדומיננטית בקואליציה שלי, ואולי אפילו ראש ממשלה ברוטציה כזאת או אחרת, הוא לא אומר את זה. הוא לא אומר את זה שהוא לא יישב עם מרב מיכאלי ועם ניצן הורוביץ. אתה מאמין שהוא יישב איתם? בין... אני אין לדיין אלא מה שעיניו רואות, וכשבן אדם פעם אחר פעם לא אומר את זה, וכל מה שיש לו להגיד זה לזרוק עלינו רפש. תגיד, אני לא אשב עם יאיר לפיד, מה הבעיה? תגיד, אני לא אשב עם מרב מיכאלי, הפוכים ממני אידיאולוגית, אני קורא למפלגה שלי ימינה, למה אני לוקח את, את הציבור שבוחר בשמאלה? תגיד, הליכוד, אחרי הבחירות האלה, אין סיכוי שילך בסופו של דבר עם מפלגות מזוהות שמאל, לא יודעת מה, עריקים מלפיד, הרי חלק מהעבודה, איזושהי קונסטלציה, כבר ראינו כל מיני הרכבים, הרי בפוליטיקה הכל אפשרי. קודם כל, אנחנו בוודאי שלא נעשה את זה. אנחנו מחויבים לממשלת ימין חזקה ויציבה, והסיכוי היחיד שיש לאזרחי ישראל לקבל ממשלה ימנית יציבה וחזקה, זה רק אם הליכוד יעמוד בראשה, אם ראש הממשלה נתניהו ירכיב אותה, ולכן בעזה אני קורא לציבור להצביע ליכוד, לא לקחת סיכונים, בטח לא לזרוק את הקולות שלו על אנשים שיקחו את הקולות של הימין ויעבירו אותם לשמאל, וכרגע מערפלים את הכל עם איזה מסך חשן בהתקפות עלינו, במקום להגיד אנחנו לא נשב עם יאיר לפיד. אבל תראה, נדמה לי שכאילו קצת חמקת מהשאלה שלי, הרי... לא, לא, אנחנו נחזור אליה, אבל כן. אז אני אחדד אותה רגע שנייה. לא נוותר בעניין. בסוף יש תחושה בקרב ציבור הימין שנתניהו, כשזה מגיע להלכה למעשה, אז הוא מעדיף מה שנקרא מפלגות משמאל, כדי ורץ על פני מפלגות מימין. המשמעות של זה היא שבסופו של דבר אי אפשר להוציא את המשילות המשפטית ועוד תוכניות שיש לימין. השאלה, האם אנחנו נראה תופעה של, אתה יודע מה, לא מורדים, חברי כנסת, אבל מהליכוד, שיאתגרו את נתניהו במידה והוא לא יעמוד בהבטחות האלה. אז קודם כל אני מתחייב, אבל כי אני מתחייב בעצמי לבוא ולפעול בנושאים האלה של המשילות, ובמחויבות המוחלטת לארץ ישראל, ואני חושב ש... עכשיו אני לא לבד, יש איתי גם חברים טובים אחרים. ראש הממשלה נתניהו רצה גם בפעם הקודמת להרכים ממשלת ימין, והיה מחויב בכל כוחו לגוש הימין. מה לעשות שחוסרים לנו 2-3 מנדטים כדי שנוכל להקים את הממשלה שאותה רצינו, ונאלצנו מתוך אחריות לאומית שגילה ראש הממשלה להקים ממשלה שבה נכנסו אותם פתטים, פריטטים. אז יכול להיות שגם אחרי הבחירות האלה נצטרך לגלות אחריות. אבל נפתלי בנט אומר, לכתחילה אני עושה את זה. אני לא רוצה שנגיע למצב הזה, אני רוצה שנבוא ונביא את המנדטים כדי שנוכל להקים ממשלת ימין לאומית כמו שצריך, טובת אזרחי ישראל, לטובת מה שרוב האזרחים בישראל רוצים. מגיע גדעון אומר, הוא כבר בכלל ויתר על גוש הימין, הוא הולך בכלל עם השמאל וזה בשבילו לגמרי בסדר. מגיע בנט ולא מסוגל להגיד שהוא מעדיף אותי על אבתיסאם מראענה, שהוא מעדיף ראש הממשלה נתניהו על מרב מיכאלי. האובססיה שלו, לראש הממשלה יש אובססיה להביא חיסונים כמו שראינו, לראש הממשלה יש אובססיה נגד איראן כמו שראינו, לראש הממשלה יש אובססיה לשמור על ביטחון ישראל, ובאז אנחנו בסוף העשור השקט ביותר במדינת ישראל מאז ומעולם, וזה אנחנו רואים. לנפתלי בנט יש אובססיה להוא ולהיכנס ללשכת ראש הממשלה, ובשביל האובססיה הזאת הוא לוקח את ה-10, 12, 15 מנדטים שהוא שואף להגיע אליהם, איתם אי אפשר להגיע להיות ראש ממשלה, כי אנחנו נקל פי 2 לפחות ממנו, אז הוא בא ואומר, אני הולך אל השמאל, לאנשים שהפוכים ממני אידיאולוגית, ואני אסדר את זה שדרכם, איכשהו אני אכנס ללשכת ראש הממשלה, לדעתי זה דבר חמור מאוד. עם כמה שבנט, חבר כנסת בנט מטריד, יש פה שחקן יותר מטריד. אמרתי שחקן, הנה, יצאתי אחרי עדינה. יש פה שחקן יותר מטריד, קוראים לו היועץ המשפטי לממשלה, ופעם אחר פעם הוא מגביל אתכם. אתמול הוא אומר לוועדת הבחירות שחוות דעתו, אתם לא יכולים להשתמש בסלוגן חוזרים לחיים. אנחנו יודעים שהתוכנית הכלכלית לא עוברת, אנחנו יודעים שהיה מעורבות בעניין של הכניסה והיציאה מנתב"ג, שזה התפרבב שם כל מיני ספינים. מה קורה? אתם באמת תענו לחוות דעתו, לא תשתמשו בסלוגן הזה, לא, תעשו מה שאומר לכם, היועץ המשפטי לממשלה. אני מודיע לאביחי מנדלבליט, אנחנו חוזרים לחיים. אתה רוצה, תבוא, תשלח את מי שאתה רוצה עליי. אנחנו חוזרים לחיים, זו אמירה שלי כאן, וברוך השם, בזכות, מנכ״ל פייזר אמר לנו, בזכות מי אנחנו חוזרים לחיים.
8 ימים לבחירות, יש לכם, אזרחי ישראל, יש לנו את האפשרות לשנות את זה ולהכריע. איך? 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 בסוף הוא, ראש, בסוף אם נביא ממשלה של 60... ההתנהלות של... הזאת היא בידיים של מנדלבליט. הנה, התוכנית הכלכלית לא עוברת, הבנתי שראש הממשלה רוצה להעביר אותה אחרי הבחירות, הנה, עוד הישג. ונוסיף את בגץ, ונוסיף... עובדתית, עובדתית. חיה חסר לנו 2-3 מנדטים בכנסת האחרונה, כדי שנוכל לבוא ולהקים ממשלה לאומית של המחנה הלאומי, שתטפל בכל הנושאים האלה, שתחזיר את המערכת המשפטית ואת היועץ המשפטי, ועוד הספציפי הזה, אבל גם בכלל, את התפקיד הזה, היועץ המשפטי לממשלה, למקומו הטבעי, ויש לו תפקיד חשוב, אבל למקומו הטבעי, ולא לתפקיד המנהל הראשי של מנכ"ל מדינת ישראל, או קיסר מדינת ישראל, או מה שהוא חושב שהוא. אנחנו צריכים לבחור בממשלת ימין, צריכים לבחור בליכוד. אם הציבור יבחר בנו, ונרכיב את הממשלה הבאה, ולא נבזבז קולות על נפתלי בנט, שיקח את המנדטים האלה, ויבנה איתם קואליציה עם מירב מיכאל ויאיר לפיד, וינציח את שלטון מנדלבליט. גדעון סער, יושב איתכם בסוף? לא יודע, תלוי בו, אני לא... הוא החרים אותנו, לא נחותו. במפלגה טוענים ששלחתם אנשים לתקוף את פעילי תקווה חדשה. אז הם בהיסטריה לא נורמלית, הם רואים שהם בקריסה מוחלטת, אז הם מספרים סיפורים כדי לעשות את זה. כמובן שאני מגנה כל התקפה על כל זה, וגם על מפלגה קורסת וכושלת שכבר מזמן היא נמצאת באיזה ורטיקו של התרסקות. גם כלפי, גם אלה אסור להרוס כנסים ולפעול נגדה באלימות, ואני בהחלט, זה דברים שאסור. חבר הכנסת אריאל קלנר, נניח שיש נתניהו מרכיב 61 וזה, מה התפקיד של חבר הכנסת קלנר בכנסת הבאה? יש לי שאיפות רבות לבוא ולפעול בנושאים של המשילות, בנושאים של מערכת המשפטית. אני מאמין שיש תפקיד? ועדות טובות. מה? תפקיד? אני, יש לי חלום ורצון להיות יושב ראש ועדת חוקה, אבל המטרה שלנו היא קודם כל לנצח את הבחירות בשביל מדינת ישראל, של עם ישראל. ראש ממשלה אנחנו בוחרים פה. זה או ראש הממשלה נתניהו, או ממשלת מוטציה, רוטציה עם אנשים כמו יאיר לפיד ומרב מיכאלי, ריבונו של עולם. טוב, נאמרו הדברים, 8 לבחירות. חבר הכנסת אריאל קלנר, הליכוד, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן. תבוא יותר. הפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים, מצטרף אלינו עורך הדין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20. שלום, מה נשמע? נשמע? ברוך השם. תשמע, 8 ימים לבחירות, אתה יודע מה, 8:30, זה קרה אתמול בערב, יועץ המשפטי לממשלה שולח מכתב חוות דעת לוועדת הבחירות ואומר, הליכוד לא ישתמשו בסלוגן הזה והזה, במקרה הזה בוחרים לחיים. חוזרים לחיים. אגב, כמובן זה בתגובה לעתירה שהוגשה, אבל מה נאמר, זה עתירות... שישראל ביתנו... לא, זה החיים לאומית, לא יודע איך קוראים להם. אלו עתירות מוזמנות, אם זה לא הם, זה התנועה לאיכות שלטון השמאל, כל הדברים האלה. וכולי. אני אומר, דבר פשוט, קודם כל, בצד המשפטי, אולי לא... ראשית, זה מטבע לשון. חוזרים לחיים, כולם מדברים על זה, זה מה שכולם אומרים בימים הללו. כמו שמשרד הבריאות אומר את זה, אנשים אומרים את זה, הפוליטיקאים אומרים את זה, זה מציאות. כן. החיסונים החזירו את המדינה לחיים, וזה דבר עובדה קיימת. לכן לבוא ולומר שהביאז שמשרד הבריאות התחיל להשתמש גם במונח הזה, אגב, זה לא, הוא אומר, התו הירוק חוזרים לחיים, כי הוא רוצה להביא את האנשים להתחסן. נתניהו אומר משהו אחר, אומר אמירה פוליטית, חוזרים לחיים, כי אני הבאתי חיסונים. לומר שזה משאב של מדינת ישראל, שעכשיו הליכוד לקח באופן בלתי חוקי, ולכן, היות ו... הרי מה הטענה פה? בדרך כלל, איפה ההסתייגות לפי חוק הבחירות? ההסתייגות היא, אם למשל, נגיד יש עתיד היה לקמפיין שלה, כן. ורץ הרבה זמן, ועכשיו באה מפלגה אחרת, ומשתמשת בדיוק באותו קמפיין, זה הטיית הבוחר. פה איזה תאש? זה משרד הבריאות, זה מדינת ישראל. אז מה הטענה? אתם לא... הציבור לא יאמין מה הטענה של מנדלבליט. אומר כזה דבר. היות והמדינה ורשויותיה לא יכולות להשתמש בסיסמה של פוליטיקאים, עכשיו, אחרי שהליכוד משתמש בסיסמה חוזרים לחיים, משרד הבריאות יצטרך להפסיק להשתמש, בלי שאחרת יאמרו לו שמשרד הבריאות משתמש בסיסמה פוליטית, ואז המערך של החיסונים ייפגע. תגיד, אתה אמיתי? זה פלפולים, בישיבות לא לומדים פלפולים כאלה, זה אי אפשר להאמין. אני באמת, אני קורא את החוות דעת שלו, ואני אומר, אין משפטן בעולם שמאמין שמנדלבליט באמת חושב שזו דעתו. זה דרך שלו למקש... יוסי, אבל... אתה אומר, אני תמים. לא, להפך. אני אומר, כשבעל תשובה מתחיל ללמוד גמרא, זה הרבה פעמים מסתבך לו ככה, אתה יודע, עם הטיעונים. סתם בדיחה. תגיד לי, אבל השאלה כאילו, הרי יערה אמרה פה בתחילת השידור, שנתניהו היה ראשון שיצר את הסיסמה הזאת, חוזרים לחיים.
איך מנדלבליט רוצה שנתניהו יחזור בו מסיסמה שמשרד הבריאות צימץ אותה, ו... טוב, אז בוא, קודם כל הסברתי לך למה גם הטענה המשפטית עצמה היא מופרכת, כי זה לא שתי מפלגות שאחת לקחה לשנייה והטיית הבוחר, זה שטויות. מעבר לכך, הוא מתבסס על כך שמשרד הבריאות אמרה שישיבה מקצועית אצלה, הם החליטו על הסיסמה הזאת, ורק נתניהו השתמש בה בקרזות ובקמפיין שילוט חוצות אחריה. זה לא משנה, זה מטבע לשון, תקשיב. אני אזכיר לכם מה היה בציונות הדתית, אתם זוכרים את השם הזה? מישהו אתר. הרי היה לכאורה טענה נכונה. ציונות דתית זה שם כללי מדי. ודחו להם את העתירה. אני אומר, מה? כל אחד יכול להגיד חוזרים לחיים. זהו, חוזרים לחיים שייך למשרד הבריאות בטאבו, רשם משהו, זה לא הגיוני. עכשיו, אם פוגלמן, שופט פוגלמן. אם? לא ברור לך. יאמץ, אז מה יקרה באמת? מה יקרה? נתניהו יכול להשתמש? רגע, אפשר לעוד גם לבגץ. אחרי החלטה של ועדת בחירות, לא יודע אם הליכוד יעשה את זה, כי הוא יודע שגם שם התוצאה ידועה מראש. סתם, אני אומר, לא, יש לפעמים עניין גם להראות שבגץ. כן. אבל בכל מקרה, אני אומר, אם בשורה התחתונה תהיה החלטה סופית, משפטית, בבגץ, שהליכוד לא יכול להשתמש בקמפיין הזה, אז אני לא, אני חושב שהליכוד צריך להפסיק, כי אנחנו מקיימים חוקים. ברור. והחלטות של בגץ. אנחנו, בעזרת השם, בקדנציה הבאה, נחזיר את המושכות לשלטון. להעביר חוק שחוזרים לחיים מותר לשימוש, תמיד. לא, לא צריך. פשוט נחזיר את מושכות השלטון. אבל יערה, נחזיר את מושכות השלטון לממשלת ישראל, במקום בגץ. תשמע, ובסופו של דבר, מנדלבליט יודע שהוא משמש פה... הרי הוא יודע שמשחק לידיים של הפוליטיקאים. לא, הוא יותר משחק, אני אמר את זה פה מפורש. אז מה הסיפור? אני אמר את זה פה מפורש, בשנתיים, שלוש האחרונות, מאז שהוא התובע במשפטו, מאז הגשת כתב אישום ערב בחירות באופן תקדימי, כל המהלכים שלו, הוא נמצא בניגוד עניינים חמור לאין שיעור מזה של נתניהו. כן. יש לו עניין בהרשעתו, בסילוקו מהזירה פוליטית, וכל צעד וכל החלטה שהוא מקבל קשורה לעניין הזה. יש לו עניין שנתניהו לא ייבחר. צריך לומר את זה. השופטת נאור אמרה משפטו של מנדלבליט כמו משפטו של נתניהו. האמת. אבל זה עניין שהוא ממש... הרי מנדלבליט יכל לדחות את הדבר הזה בחוות דעת שלו ולהגיד, זה קשקוש. הרי זה קשקוש. אבל אני מסביר לך. הרי עכשיו ברגע שאנחנו מפתחים על זה דיון, אז כולם שמים לב שהליכוד מדבר על חוזרים לחיים ומעדד את הדבר הזה. לא, גם זה, את מי זה מטעה? כל השורש של אותו סעיף זה שלא יהיה הטעיה, מעבר לבעיה שכאילו הוא טוען שהמדינה עכשיו לא תוכל להשתמש בזה, כי יאמרו שהיא משתמשת בסיסמה פוליטית, שזה באמת מופרך. תראה, הליכוד מקדם את הרעיון של בורלה, אני מקווה שאת זה לא יאסרו עליהם לקדם, יגידו שזה אני פוליטי. אני לא יודע, אני לא יודע. אני... טוב, בוא נדבר על, דוד רוזן, הנציב התלונות על הפרקליטות. אתמול, היום התפרסם שיש לו ביקורת חריפה נגד מח"ש, סוגרת תיק ללא חקירה. לא פורסמה החלטה שלו. כדבר שבשגרה, נכון, לא פורסמה החלטה. נכון, אבל זה לא הביקורת היחידה. נכון, תראו. אני אגיד לך, את האמת, אני אחפש את הפאנץ'. אני, תראה, דוד רוזן מקורב למנדלבליט, לא מוכחש, ידוע, נאמר. לא, הוא מודה. נכון, נאמר בחוות הדעת שלו. הוא היה פקודו, והוא מדד איתו. מין הראוי שהוא יגיד, זה ניגודי עניינים. לא, אני אומר, את זה הוא אמר, שם על השולחן. צריך לשים על השולחן. הוא זמן. אני מחפשת פה את העניין. יש פה איזה, הוא מנגח בחוות הדעת הקודמת, מה שהיה הסיפור עם אחש, שהוא מנגח את מומו למדרגן. אבל בעדינות, אני רוצה לומר לך מה קורה. אני רוצה לומר את דעתי. אני מחפשת. אני אומר, אז הנציב רוזן, בכל ההחלטות שהוא מקבל, כנציב הביקורת על הפרקליטות, צריך לומר, זה נציבות שהיום אין לה שיניים, אחרי שגרסטל, השופט גרסטל חוסלה וכולי. כן, שייני צריך לעשות שם עבודה נכון, טובה. ולכן היום אין השיניים, צריך להחזיר את השיניים למערכת, לגוף הזה. זה חלק מהשינויים שצריך לעשות במערכת. בפועל, הוא מעביר ביקורת, אבל מכשיר את כל השרצים. באופן עקבי, כל ההחלטות שלו, בסוף אין להם שום השלכה על כל החטאים שעשו פה גם במח"ש וגם בפרקליטות. זה גופים שבעצם זה זרוע של הפרקליטות, צריך לומר את זה. וגם פה, זה שמח"ש סוגר את דברים, ראינו גם מה היה עם אותו מידע שהגיע, שחוקרי תיקי נתניהו עשו פעולות פליליות, והחליטה לא לחקור. כן. יחזיר את זה לאיסמן. לא, ועכשיו יכול להיות מצב שהדבר הזה היה, בוא נאמר, זה היה מביא לזיכוי של ראש הממשלה. אז אחרי, אני לא מופתע מההתנהלות הזאת, אני אומר בצער, גם מצד הנציב רוזן, וגם כשמח"ש רואים, כשראשת מח"ש רואה, כל פעם, שהיא ממש בשר מבשרו של הדיפ סטייט, צריך לומר. היא, זה בבואה של שי ניצן, בלי שום צורה. לכן אני בא ואומר, כבודה מקומה מונח, משפטנית. איך שחמר מפרי גורמים עוינים? פירקו, משפטנית, כל בסדר, אבל בסוף, זה עמדות ידועות מראש. לכן אני אומר, בעצם, מה שקורה בינה לבין הנציב רוזן,
דומה מאוד למה שקורה בין היועץ לבגץ. זה מטריה, הבגץ משמש כמטריה של היועץ משפטי לממשלה. אבל היא מקבלת מכות אצל רוזן בחוות דעת שלו. היא מקבלת עקיצות קטנות, אבל זה מכשיר, שימו לב מה קרה, שערה משערות ראשה לא נפלה, על פגמים ודברים חמורים שראינו בהתנהלות של מח"ש, במיוחד בתיקי נתניהו. לא ראינו שום כלום, לא ראינו הערה, תלונה, שום דבר. עורך הדין יוסי פוקס, פרשן המשפטי של ערוץ 20, תודה רבה. עוד נשוחח, אני מעריכה, תראה, ככל שעוברים הימים, הטבעת המשפטית חונקת. זה נכון. אם כן, רואה שאת לא כך אופטימית על מה שיקרה אחרי הבחירות, אני כן חושב שהפעם הזאת, אנחנו נצליח לבצע את השינויים שלא נעשו שנים רבות, משום שזה אף פעם לא עמד על סדר היום כמו היום. תחשוי, אף פעם זה לא היה. נתפלל ביחד. אני לא בטוחה שבנט ימהר לממשלת נתניהו, זו דעתי. לא, אני אומר במידה. כן, כן, במידה. שוב, אנחנו... מסכים. אני לא יודע... אני לא נביא לתוצאות. ואיפה יהיה בני גנץ? יש לי הרבה שאלות, הרבה סימני שאלה. האם בסוף נתניהו, אבל היום נתניהו, אנחנו כבר חייבים למהר לאייטם הבא, אבל היום נתניהו תוקף פומבית את מנדלבליט, דברים שהוא לא נוהג לעשות בדרך כלל, הוא עושה את זה בקבינט הקורונה ושיחות אישיות, אבל הוא תוקף אותו פומבית, וזה ככה מאיר לי סימן שאלה. לא, כי אין ברירה. כשהוא פוגע בקמפיין של נתניהו אותנטי, שגם הוא נזקף לזכותו, הוא תיעדף את החיסונים והציל פה חיי אדם. כן, טוב. עורכת דין פוקס, תודה רבה. דוקטור לירז מרגלית מצטרפת אלינו, חוקרת בהתנהגות בעידן הדיגיטלי. שלום, שלום. שלום, ערב טוב. נגיד רק המרכז הבינתחומי הרצליה, חשוב. טוב, בוא נדבר על התנהלות הפוליטיקאים, ועל בעיקר על אלה ששותקים שבוע לבחירות, והם בוחרים באופן מודע לשתוק. אוקיי. אז אחד הדברים ששאלנו את עצמנו, האם שתיקה זאת אסטרטגיה מכוונת, או שהיא נוצרה במקרה? אם ניקח לדוגמה את יאיר לפיד, שאנחנו רואים שככל שמתקדם הקמפיין, אנחנו פחות ופחות שומעים אותו. אנחנו שומעים את שר מעל כל במה, ואת נתניהו מעל כל במה, ולפיד רץ לחוגי בית, רץ עם הפעילים שלו, אבל אנחנו לא שומעים אותו הרבה בתקשורת. ואז באמת התחלתי לשאול את עצמי, האם יש פה משהו מכוון, או שזה כל כך עסוק. ומסתבר שיש פה משהו מאוד מאוד מכוון. כי ברגע שבן אדם שותק, הוא לא יכול לטעות. אנחנו צריכים, בסופו של דבר, כשאנחנו מקבלים החלטות, רוב ההחלטות שלנו, אם נרצה להאמין בזה, ואם לא, מתקבלות עם הרגש. וברגע שהן מתקבלות עם הרגש, כן. מסתבר שאנשים מחפשים מועמד שנראה קשיר. אנחנו היום כבר לא בוחרים מפלגה. אפילו בסקר שעשיתי, ראיתי שאנשים הרבה פעמים לא יודעים מה המפלגה, ובינינו אין הרבה הבדל בין המצעים והאידיאולוגיות של המפלגות השונות, ולכן דוקטור מרגלית, מה את מדברת איתי על אידיאולוגיה? זה לא לכאן, זה לא בשיח שלנו, מה שנקרא. הלוואי ולא מדברים אידיאולוגיה, זה לא נמצא. אבל אני באמת תוהה על תדעת, ההתנהגות של הבוחרים. למה הבוחרים מעדיפים ללכת עם אלה ששותקים? תדעת, במבחן המציאות, עם כמה שאנחנו מפקפקים בסקרים במידה מסוימת, אבל אנחנו כן רואים מגמות ומגמה של עלייה. בסקרים אצל לפיד לפחות. איך הבוחרים... מאוד פשוט. כן. מאוד פשוט. יש לזה הסבר פסיכולוגי מאוד מאוד ברור. ברגע שבן אדם שותק, ככל שהוא יותר שותק, אני יכול להלביש עליו את הפנטזיות שלי, את מה שהייתי רוצה לשמוע במועמד, את איך שהמועמד מבחינתי צריך להיראות ולדבר. ואז כל מה שנשאר לו זה להיראות כמו מועמד. כי לנו יש בעצם יכולת לקפוץ לרשמים מאוד מאוד מהירים, אנחנו לא צריכים הרבה... מבחינתי, מספיק שאני נותנת לנבדקים לצפות כמה שניות בלבד בפנים של מועמד, ואני יכולה לבוא ולדעת בצורה די ודאית מי הולך להיבחר. אני חייבת להגיד לך שכשנתנו לנבדקים מארץ אחרת, שלא הכירו את המועמדים, בין אם זה היו ילדים ובין אם לא, נתנו להם כמה תמונות של מועמדים שהם לא מכירים, הם יכלו לצפות בדיוק של מעל 80% מי הולך להיבחר. כי אנחנו פועלים, בהחלט, אנחנו פועלים על רגש. עכשיו, לפיד הלך על האסטרטגיה הזאת ולקח אותה עד הסוף. מה שהוא שם לב, תוך כדי תנועה, שזה שככל שהוא יותר שותק, הולכים ונצברים ונערמים. אבל בכל זאת אני אקשה עליך, כי זה לא כזה פשוט. לפיד מתמודד פה כבר כמה מערכות בחירות, הוא היעד שלו מהיום שהוא נכנס לפוליטיקה להיות ראש ממשלה, ותמיד הוא נתקל בתקרת זכוכית. השאלה אולי... אולי זה לא מיוחס לשתיקה שלו, אולי זה מיוחס לקמפיין הליכוד שמעצים אותו בכוונה כדי לחזק אותו אל מול מפלגות אחרות כמו תקווה חדשה וימינה. אז
אז כמובן שיש פה כמה תהליכים שמתרחשים ביחד, ואת באת ומצביעה נקודה מאוד מאוד משמעותית, שמבחינת ביבי, מה שמעניין זה מה שהוא לא אומר. ומהברענות של ביבי, מי שלא נוכח שם, זה לא בנט ולא שר. אין מבחינתו אוויר, הוא לא מתייחס בכלל לקיומה. והוא פועל באסטרטגיה שבהחלט משחקת לידיים של לפיד. הוא אומר, זה או אני או לפיד. ומהבחינה הזאת, כל העיניים, כל הקשב וכל תשומת הלב של הבוחר, מופנה ללפיד, מופנית ללפיד, ומנסים להבין, אוקיי, אז יש לי את ביבי ויש לי את לפיד. לביבי זה משחק לתועלתו, וגם ללפיד זה משחק, כי כשכל הקשב מופנה אליו, מה שקורה זה שכל דבר שנגיד, יכול לשמש לרעתנו. והוא מעדיף לשתוק לא רק בגלל זה. ארי. כן, ארי רוצה להפנות אלייך שאלה. כן, אני קצת מנומס כאן, אבל רק כדי להבין, זאת אומרת, אם אני מבין נכון ממה שאמרת, אז מה, לפיד משיג יותר מנדטים כשהוא שותק ורק מוכר את הפנים שלו מאשר כשהוא מדבר? נכון. לפיד כרגע במערכת הבחירות הזאת, בגלל שהוא לא רוצה לפנות רק לבייס הרגיל שלו, את הבייס הרגיל שלו כבר יש לו. הוא מנסה לבוא ולפנות לקהלים נוספים. למי הוא מנסה לפנות? לכל מי שמאס בביבי, ואנחנו יודעים שיש לא מעט כאלה בבחירות הנוכחיות, ומבחינתו הוא רוצה לבוא ולדבר לכל האנשים שלא בדיוק חושבים כמוהו, שהם לא מחזיקים בדעות שלו, אבל הוא רוצה לסחוף אותם אליו, ולכן כל דבר שהוא יגיד עבורם ישמש לרעתו, ולכן כדי ללכת בין הטיפות, הדבר הכי חכם שהוא יכול לעשות זה לבוא ולשתוק, ואני רוצה להפנות את תשומת לבכם בהקשר הזה. כן. באמת, למה הם עושים בקמפיין? אני לא יודעת אם שמתם לב לקמפיין של לפיד, ולאיזה שינויים מינורים עשו בתמונה שלו, ולמעשה לפיד לא רוצה להתאפס יותר, המסוכס, החתיך, זה עם הג'ל, ולכן הם לקחו בצורה מאוד מאוד מינורית, כי ערו מעט את התמונה שלו, כי אנחנו רוצים מועמד שנראה יותר קשיר, מאשר יותר המועמד החתיך המנוכח, והם עושים את זה בחוכמה רבה, אנחנו מאוד קשה לנו להאמין, אבל אנשים בעצם לוקחים את כל הרמזים הבלתי מילוליים, ועל סמך הרמזים האלה מסיקים מסקנות. תגידי, את יודעת לשים, את מתארת תהליך של פרסונליזציה בפוליטיקה, את הבחירה באישים ולא במפלגות. את יודעת לשים את האצבע על מערכת הבחירות שבה זה צבר את השינוי הגדול, על התקופה שזה קרה? תראה, אני חושבת שהתהליך הזה הגיע בד בבד עם העלייה של הרשתות החברתיות. כלומר, ברגע שהשיח עבר לרשתות, אז ברשתות לכל אחד יש עמדה, לכל אחד יש דעה. והמשחק הזה של הפוליטיקאים שלמדו, וכמובן ביבי עשה את זה טוב מכולם, שלמדו לשחק, גורם לכל אחד להיות סוג של חבר שלי, גורם... אוקיי, יש לי שאלה לסיום, אני חייבת, העלית את הדיגיטל וזה התחום שלי, אז אני חייבת. מי שובר את החומות הכי הרבה בדיגיטל? בוא נגיד, אוקיי, בוא נגיד שהתשובה של מספר 1 תהיה מוסכמת, אני חושבת. מי מספר 2, מי מספר 3? מי עושה את העבודה הכי טובה בדיגיטל? שובר את זה גם בטיק טוק, שובר את זה גם בסטורי, שובר את זה גם בסרטונים, בטוויטר, בפייסבוק, בלייבים. אז אין מה להשוות לביבי כמובן. כן. וביבי אגב גם בטיק טוק לאחרונה צבר המון המון תאוצה שמאוד מאוד השפיע על החיילים. אני כן חייבת להגיד שבלי קשר לעמדות הפוליטיות שלי, כולם לעומת ביבי חובבנים. הם גם לא נראים טוב, הם לא נראים טבעיים מול מצלמה, הם לא יודעים לשחק את המשחק הרשתי. אנחנו רואים שזה בא להם בצורה מאולצת, ואנחנו מרגישים הסוג של צביעות הזאת עוברת דרך המסך. את יכולה להסכים איתי שאם במערכות בחירות, בואי נגיד 2015 ואולי אפילו הראשונה של 2019, מה שתפס ברשת היה הפונטים, הכותרות, הדברים היותר מעונבים, והיום, ואולי נתניהו זיהה את זה ראשון, רוצים את הפשוט, את העממי, וזה מה ששובר הכי הרבה את המשות. תשימי לב, מה קורה במערכת הבחירות הזאת? הקמפיינים עברו להיות 3 מילים שמופרדות בנקודה ביניהן. מה זה אומר? זה בעצם מתייחס
לחוסר היכולת שלנו כאנשים לקלוט את כל פרטי המידע. אנחנו חיים בעולם שאנחנו קוראים לו TMI, Too Much Information, במצב כזה. הדרך היחידה לתפוס את תשומת הלב שלנו זה מסרים מזוקקים, קצרים, כלילים, שלוש מילים עם נקודה מופרדת ביניהם. ואגב, אחד הקמפיינים הכי יעילים שהיו פה זה גם שמאל חלש. מה זה עושה? ברגע שחוזרים על איזשהו מסר שוב ושוב ושוב, אנשים מבלבלים מבחינה קוגניטיבית בין מוכרות לנכונות. וברגע שנאמר לנו הדברים מספיק פעמים, אנחנו מתחילים להאמין בהם. כן, טוב, אגב, נתניהו עושה את זה גם בלי קשר לקמפיינים. הוא רוצה להעביר מסר, הוא חוזר עליו הרבה. דוקטור לירז מרגלית, חוקרת התנהגות בעיתון דיגיטלי, המרכז הבינתחומי הרצליה. תודה רבה שהיית איתנו. תודה. הפסקת פרסומות קצרה, קצרה, מיד אנחנו חוזרים. כן, חזרנו, ויש לנו אורח מיוחד באולפן, מפלגה חדשה, ואנחנו רוצים לשוחח איתו, דוקטור אביטל אופק. דוקטור? מפלגת... לא. עורך דין, דין, למה לקחת אותך לדוקטור? תראה איך פרגנתי לך, רק הגעת לאולפן של ערוץ 20, אתה כבר דוקטור. עורך דין אביטל אופק, מפלגת סדר חדש. אמת, לשינוי שיטת הבחירות והממשל בישראל. למה צריך מפלגה חדשה? כי צריכים לשנות את הממשל, צריכים לשנות את הבחירות. למה צריך מפלגה בשביל זה? כי אתה לא יכול לעשות את זה בחוץ, רק דרך הכנסת. אם okay. היית יכול מבחוץ לשנות איזה, זה היה טוב. מה השינוי שאתם רוצים? אנחנו רוצים קודם כל להפריד את הממשלה מהכנסת, ולגרום לכך שלא תהיה יותר קואליציה. כלומר, שבאמת לראש הממשלה תהיה משילות. אני מעדיף... לא תהיה קואליציה? שלא תהיה יותר קואליציה. אז מה, זה שליט יחיד? כמעט. Okay. כי אם אני עכשיו לוקח את ראש הממשלה שיבחר אישית על ידי כל העם, okay. מעל 50% מהקולות, עכשיו את תשאלו אותי בוודאי איך מעל 50% מהקולות, אז השיטה הזאת גם נהוגה בצרפת, לצורך העניין לבחירה של הנשיא, גם ירוצו חמישה אנשים שהם יהיו מועמדים לראשות הממשלה. תביא חוק צרפתי, זה בטח יעבור. לא, אוקיי, לא, אני לא, צוחקת, כן. ואם, אנחנו, ואם אף אחד מהם לא עובר את ה-50%, אז השניים הראשונים הולכים לסיבוב נוסף אחרי שבוע. מי שמנצח הוא ראש הממשלה. תגיד, אתה מכיר את הישראליות? בוא, כל דבר תקף לסביבה שבו, אתה יודע, שבו הוא סומך ונמצא. בישראליות זה יכול לעבוד הדבר הזה? בוודאי. וואה. למה לא? בואו נחשוב עכשיו ביחד. כל זאת. אנחנו כולנו נולדנו לאותה מציאות. ריבוי דעות, ריבוי מחשבות. לא, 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 לא. אין קשר. כן. אנחנו כולנו נולדנו לאותה מציאות של קואליציה. אנחנו לא מכירים דבר אחר. כן. אבל קחי את האנגלו-סקסים שבאו מאנגליה או מארצות הברית או מקומות אחרים, שאני מדבר איתם, אומרים לי, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים. זה מה שחסר במדינה הזאת. כן. הרי בינינו יודעים שיש עכשיו מצב של מצוי ורצוי. הממשלה הזאת, הממשלה, הצורה של הקואליציה, זה המצוי. כרגע יש לנו 34 שרים. אף אחד מהם לא מומחה בתחום המשרד שלו. את היית מוכנה ללכת להיבדק אצל ליצמן או אצל יולי אדלשטיין? אני מעריך שלא, נכון? האמת שליצמן עושה הרבה דברים למען הסביב... היית מוכן ללכת להיבדק אצלו רפואית? מה זה חשוב אבל? לא אמורים להיבדק אצלו רפואית. כן, אם הוא מנהל את המשרד, ואם הוא אמור להבין, אמור להבין מה הוא עושה. עם כל הכבוד, אי אפשר לחיות על מומחים. אבל הוא אמור להבין מה הוא עושה, בסוף הוא עוסק בחלוקת משאבים. לא, הוא צריך לחלק את המשאבים בהתאם לצרכים. תגיד, למה חברי כנסת, לפי השיטה שלכם, חברי כנסת צריכים להיבחר באזורים? נכון. למה? כי אנחנו רוצים אותם אישית. אני רוצה שחבר כנסת יהיה שליח ציבור, ולא יהיה שליח של מפלגה. אני גרה בכפר סבא, אני רוצה לבחור מישהו מקריית שמונה או מסדרות, למה? למה שאת רוצה? אם אנחנו לוקחים עכשיו... כי הוא מייצג אותי מבחינת המשילות, מבחינה משפטית. לא, הוא לא מייצג אותי מבחינת המשילות. מי שמייצג אותי מבחינת המשילות ומה שאת צריכה ביום-יום שלך, זה מישהו מהאזור שלך. הבעיה של החינוך, אני אסביר. למה? אני לא רוצה, זה לא מעניין אותי עכשיו. אני מעניין אותי, יש לי דבר שהכי מעניין אותי זה משילות. ומעניין אותי ריבונות. נכון. ומעניין אותי המערכת המשפטית. אז זה ראש ממשלה. לא, אני רוצה חבר כנסת. לא, חבר כנסת הוא מייצג אותך בדברים של היום-יום. של חינוך, של תרבות, של תשתיות, של רפואה. אתה מגביל את הבוחרים, לא? אני לא מגביל אותם, ההפך, נהפוך הוא. כי עכשיו מה שיקרה, ראש הממשלה שאת בחרת בו ברוב, בחר 11 שרים שהם בתחום המחויותיו המקצועיים, הכנסת אמורה לפקח עליו, אם זה בתקציב. טוב. ואם זה בכל מה שהוא עושה ומה שהוא יבטיח. עכשיו החברי כנסת, אם יש לך היום בעיה, את מתקשרת לנציג שלך שאת בחרת בו, או כל אחד אחר מהאזור. יותר קשר לציבור. עורך הדין אביטל אופק, פעם ראשונה שאתם מתמודדים, רצים? לא, זו לא פעם ראשונה, פעם ראשונה שאני כאן באולפן. מפלגת סדר חדש, אנחנו חייבים לסיים. מפלגת סדר חדש, בהצלחה, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן. עוד נשוחח, מה אתה אומר, ארי? אני מתקשה להבין, אנחנו משכנע 140 אלף איש, אבל בהצלחה שיהיה. אני אומרת ככה, כל מי שרץ בפוליטיקה, פוליטיקה זה מקצוע,
קשה. חיידק גם, אולי. אני אפילו אגיד לא טוב, ותכף תשב פה מישהי שהיא עוד פעם בדרך לשם, מה צריכה את זה? הוא מקצוע לא נעים, לא טוב, קשה, הוא מקשה על החיים, ומי שהולך לדבר הזה, שפו. שפו בעניין הזה. הוא כנראה גם בסוף זה חיידק שהוא חזק מהאנשים, אתה יודע, זה כמו, לא יודע, אנשים שבוחרים בספורט, או בכל מיני דבר, אתה יודע, תחומים כאלה, משהו חזק מהם, כי המרועיינת שתבוא היא ההוכחה באמת, הייתה, יצאה, חזרה. כן. מה, בוא נשמע, מה כל כך משך אותה לחזור? חברת הכנסת לשעבר אורית סטרוק, היום מתמודדת איתם. רגע, נתתי להוריד את המסכה. הציונות הדתית, תורידי את המסכה, זה הטקס, הצופים יראו שאת עם מסכה. הטקס. אני מקווה שאת מחוסנת גם, בוודאי, וקוראת לכולם להתחסן. בוודאי. כן, תגידי, מה מצבכם שמונה ימים לפני הבחירות? יש חשש מאחוז החסימה? תראה, אנחנו, כל מפלגה צריכה תמיד לחשוש, גם שהיא, בעיקר שהיא לא תהיה מספיק גדולה ומספיק חזקה. במקרה שלנו, זה לא רק שאלה של, שלנו ספציפית, אלא זה שאלה של הגוש, משום שאנחנו בעצם המפלגה היחידה שמבטיחה את קיומו של גוש הימין. ואני אומרת לך, יערה, אני מסתובבת בפאנלים, ואני שומעת את הדרישות, המאוויים וה... משאלות הלב ומה שעוד מעט חברי הכנסת מהשמאל, המפלגות מהשמאל הולכות לדרוש במסע ומתן קואליציוני, ושומעת את הגמגומים ואת הנכונות של אותן מפלגות ימין שמוכנות לשבת איתם בקואליציה, ואני נחרדת. ולכן אני חושבת שהגודל שלנו הוא מאוד מאוד משמעותי, שוב, לא רק לנו, הוא משמעותי באמת לעתידה של מדינת ישראל. אבל תשמעי, אני רואה את איילת שקד לבימים האחרונים, את איילת ביהודה ושומרון, איילת שקד מטיילת ביהודה ושומרון, מלקקת את קולות, הייתה באריאל, הייתה באלון שבות, בגוש עציון, ו... נו, מה? איילת, אני יכולה להבין אותה מאוד, היא מרגישה מאוד טוב ביהודה ושומרון, אנשים גם אוהבים אותה שם, ואיילת היא באמת, גם כחברת כנסת, ובוודאי כשרה, תרמה הרבה מאוד להתיישבות. הבעיה היא שהיום איילת שקד, ביחד עם נפתלי בנט, גם הם, שהם באמת שניהם אנשים טובים, וחברים טובים שלי, ותרמו הרבה להתיישבות, אבל עוד היום... עוד רגע הצופים יצביעו להם. אבל זהו, כן. הבעיה היא הרעה, הבעיה היא שהיום הם מוכנים ללכת לקואליציה, יחד עם יאיר לפיד, יחד עם מרב מיכאלי, יחד עם ניצן הורוביץ, זה מה שהם מוכנים לעשות היום. אז זה נחמד לדבר על מה שהיה פעם, אבל אם מחר בבוקר אנשי ימין שיתנו את הקולות שלהם לנפתלי ולאיילת ולגדעון סער וכדומה לזה ואלקין, אנשים באמת כאילו, אנשי ימין, ימצאו את הקולות שלהם למחרת היום, בידיים של השמאל, ואני אומרת לך שוב, כשאני מסתובבת... הציבור יודע את זה? הציבור שלכם יודע את זה? בשביל זה אנחנו פה ואנחנו מדברים על זה. הציבור לא מספיק מודע לזה, משום שהציבור מסתכל, את יודעת, עכשיו פה לפניי על הכיסא הזה, כן. מרואיין, שדיבר על הבעיה במשטר קואליציוני. כן. הציבור לא מבין איך עובד משטר קואליציוני. משטר קואליציוני עובד ככה, שאם יבואו מצד אחד... ח"כים מהימין, מפלגות מהימין, כמו בנט ושקד ואלקין וסער, ומהצד השני יבואו יאיר לפיד ומיקי לוי ומרב מיכאלי וניצן אורוביץ, אז מה שאנחנו נקבל זה יהיה מיקס. תביני שנייה, נפתלי בנט הוא אלוף העולם בהישגים קואליציוניים, כלומר כשהוא היה בקואליציה, גם אם הוא היה קטן, הוא השפיע באופן דרמטי על ההתנהלות של הקואליציה הזו. זה בדיוק מה שיאיר לפיד הולך לעשות בקואליציה הבאה. זה בדיוק אותו דבר. זאב אלקין היה יושב ראש קואליציה הכי מוכשר שיכול להיות. הוא לא יודע, לא יודע והוא לא מבין מה הוא יצטרך לשלם למרב מיכאלי, מה הוא יצטרך לשלם ליאיר לפיד, הוא לא מבין את זה, הוא מבין את זה היטב. ערכים? הציבור ערכים? לא תמיד מבין את זה. הם ישלמו בערכים? זה גם ערכים וזה גם מעשים, בואי. ערכים כן. זה מילה יפה. בסוף הערכים האלה מתרגמים למעשים. מפלגות השמאל שכבר שנים יושבות, רק אני אגיד את המשפט הזה, מפלגות השמאל שכבר שנים יושבות באופוזיציה, הן רעבות מאוד. יש להם דרישות מכאן ועד להודעה חדשה. טוב, אנחנו מכירים את ההתנהלות. תלויה בהן, אז זה יהיה נורא ביום. חברת הכנסת לשעבר אורית סטרוק, מתמודדת מטעם הציונות הדתית. תודה שהגעת אלינו לאולפן. אריה גלר!
תודה שהיית איתנו. תודה. אנחנו ניפגש פה בשבוע הבא, איתך. יום לפני הבחירות. יום לפני הבחירות, עוד 8 ימים לבחירות, ואנחנו מתרגשים. זה הבטח שלך היום, מה יהיה בעוד... נכון, ונגיד רק שמחר יש את הוועידה של ערוץ 20, והיא תשודר כאן עם כל הרעיונות והעדכונים, וראש הממשלה יהיה איתנו, ועוד שרים וחברי כנסת, ויהיה סופר סופר מעניין מכל המפלגות. יהיה מעניין עם כל המגישים של ערוץ 20. תודה שהייתם איתנו גם היום. נשתמע.